תודה לכולכם שבאתם, ותודה גדולה לכל מתנדבי פרויקט בן יהודה, שמאפשרים כבר 14 שנה את ההנגשה של כל הקלאסיקה העברית ברשת לטובת הציבור. ובנימה אופטימית זאת, אני מאחלת לכולכם ערב מענה. אני אזמין עכשיו את דוקטור דן אלמגור שינחה את החלק הזה. תודה לכולם. כולם, יש לנו היום באמת שלושה מרצים וגם זמר, אז אני אסתפק, שלא כדרכי, בסיפור של אנקדוטה או שניים אישיות לפני כל אחד מהם, אבל כל זה כמובן יהיה קשור לצ'רניחובסקי. אני הייתי ילד בן 8, גר במושבה רחובות, בקומה ראשונה של בית דירות, כשמעבר לקיר הדק של הדירה שלנו גר דוקטור ערן גרף, שאיתו באתי מתל אביב, שיוכל לאמת גם את הסיפור הזה. כל בוקר הייתי יוצא בסביבות השעה 6:30 למכולת, שגם היא הייתה באותה קומה שלנו בבית, מכולת של מר שולרר, יקה חובב ספרות, כי אבא שלי ואדון שולרר מימנו יחד את עיתון דבר. המצב היה קשה, ההוצאות היו גבוהות, אז אדון שולרר היה מקבל ב-6 בבוקר את העיתון, מהמחלק היה קורא אותו עד 6:45, ואז הייתי לוקח את העיתון. ואני זוכר עד היום, 1943, את היום, את הרגע, שלקחתי את העיתון, את עיתון דבר, לקחת אותו מן המכולת אל הבית, שהיה במרחק 10 מטרים משם, ובשער ראיתי לפתע פתאום כל השער, באותיות ענק היה כתוב שאול צ'רניחובסקי איננו, ותמונתו הגדולה של בעל הטלטלים שהתנוססה במרכז העיתון הזה. זה באמת היה רגע שלא שוכחים, אבל אני רוצה להוסיף אליו סיפור נוסף, שגם הוא אמיתי לגמרי, שקרה ממש באותו יום, רחוק מרחובות, ואותו שמעתי יחד עם קהל לא מועט, מפי המשורר יעקב אורלנד, שסיפר לנו פעם בבית ציוני אמריקה זיכרונות אישיים, ובין השאר הוא סיפר את הסיפור הבא, שאי אפשר היום שלא לספר אותו. הוא אומר שהוא היה סטודנט, יעקב אורלנד סטודנט על הר הצופים, עוד כמובן לפני קום המדינה, 43, יחד עם חברו הטוב ישראל זרחי, בעל הרומנים היפים, אביה של המשוררת נורית זרחי, והם למדו בהר הצופים. והיו מעריצי צ'רניחובסקי. והנה הגיעה אליהם השמועה בירושלים ששאול צ'רניחובסקי נפטר. הוא נפטר בתל אביב. יש אומרים שאולי הוא לא רצה שיוודע שהוא או אשתו גרו במנזר, הוא היה שם ברחוב מרמורק בתל אביב, ואז אורלנד מספר, זרחי ואני רצנו לבניין הדסה ירושלים, על הר הצופים, כדי לקבל את פניו, כי אמרו שהוא יובא לשם. הוא אומר, היה לילה קר, הגענו לשם, השעה הייתה בערך 22:00, ציפינו שיהיו המוני בני אדם, כי כבר הודיעו בכל ירושלים, שיהיו המוני בני אדם, איש לא היה שם. שאול צ'רניחובסקי נפטר ואנחנו עומדים שם. ביקשנו מהשומר, סיפר אורלנד, תן לנו להיכנס, אנחנו רוצים לראות אותו. אמר, לא, אנחנו סטודנטים, לא. ואז פתאום הגיעה מכונית, מתוכה ירד איזה מונית, מתוכה ירד איזה יקה, עם דיק אור. זה היה הרופא שבא לעשות את מסכת המוות של צ'רניחובסקי. ואז שני הסטודנטים הצעירים האלה ניגשו אליו ואמרו, תגיד שאנחנו אסיסטנטים שלך, תכניס אותנו פנימה, שיכניסו, אנחנו רוצים להיפרד מן המשורר. והוא אמר, בסדר, ואז הוא אמר, הם העוזרים שלי, הם נכנסו, ויחד, כך סיפר אורלנד, הוא וישראל זרחי, צפו בזמן שהדוקטור לקח את אותה מסכת מוות ידועה של צ'רניחובסקי. למחרת, הוא אומר, הוא פותח את עיתון דבר, ובעמוד הראשון הוא קורא כתבה מאוד נרגשת. אלפי אנשים עמדו כל הלילה לפני בית החולים הדסה בירושלים לכבד את זכרו של המשורר צ'רניחובסקי. הוא אומר, מה זה אלפי? זרחי ואני עמדנו בקושי, הכניסו אותנו לשם. הייתה לוויה גדולה, ביום שאני ראיתי את העיתון, זה, הייתה לוויה גדולה, וכך אורלנד אומר, אני רואה את העורך של עיתון דבר, זלמן שזר, רובשוב אז, לימים נשיא מדינת ישראל, ובתום הטקס אני ניגש ואומר, אדון שזר, קראתי היום בדבר, אלפי אנשים צרו על בית החולים ועמדו כל הלילה בקור הנורא הזה.
רק זרחי ואני היינו שם, אף אחד לא היה שם. ואז, כך הוא סיפר, הביט בו שזר ואמר, תראה, לא חשוב מה היה באמת, חשוב מה כתוב בעיתון. והמוטו הזה שליווה אותי הרבה שנים, ואני גם מספר אותו הרבה מאוד פעמים, והנה סיפרתי אותו למישהו שהוא ככה חוקר נקדן, והוא ניגש לעיתונים, והוא אומר, דן, אתה יודע, חיפשתי את העיתון הזה, דבר שמספר אלפי אנשים, לא היה ולא נברא, אורלנד בדה את זה ממוחו הקודח, ככה שלפעמים לא חשוב מה שמספר משורר, חשוב מה שעובד טוב כסיפור על הקהל. וזה סיפור ממש היום, ביום מותו של שאול טשרניחובסקי, העדות הזאת. אנחנו נמצאים בבית הספרים הלאומי, כבר דובר הרבה, נערך פה סיור, כבר הודו לכולם, ואני מתכבד להזמין את עוצר האוסף ישראל בספרייה הזאת, מן הצעירים בחבורה, את דוקטור חזי אמיור, בבקשה. טוב, ברוכים הבאים לספרייה הלאומית. אני אומר דברים קצרים על על היום הזה ועל החשיבות שלו עבורנו כאן בספרייה. בעצם, כפי שאתם כולכם אפילו מחויבים לך יותר ממני, האחד בינואר של כל שנה הוא יום חג לתרבות העברית בעצם, היום שבו מתאשרת התרבות העברית, התרבות הישראלית, התיבות האוצר נפתחות ובעצם כל דורש יכול לבוא ולקחת בחינם. כמובן, טשרניחובסקי או כל משורר אחר שאפו בחייהם גם להפיץ את היצירה שלהם, עשו את זה באמצעות פרסומים בעיתונות, בכתבי עת, בספרים. והיום אנחנו עומדים 70 שנה לאחר מותו, אבל בעצם אנחנו עומדים היום בעידן אחר שהוא עידן די צעיר, עידן שבו אנחנו, בוודאי הצעירים שבחבורה, לא צורכים את התרבות, לא נחשפים אל אוצרות התרבות שלהם דרך ספרים ובטח לא דרך עיתונים. והאתגר שלנו הוא באמת לתת בידי הציבור את האוצרות שלו במקום הרלוונטי. פרויקט בן יהודה, כמו הספרייה הלאומית, זה אחד הארגונים הראשונים שלקח על עצמו את המשימה הזאת, להוציא את היצירה מדפי הספר אל המרחב האינסופי של האינטרנט, לעומת הספרייה הלאומית. פרויקט בן יהודה מבוסס כולו על עבודה של מתנדבים, ועל כך מגיע לכולכם כל הכבוד. אנחנו שואפים לשלב ידיים איתכם ועם מתנדבים אחרים שכמותכם, לחבר בין הכלים שהחברה הישראלית, שהעם היהודי במשך השנים נתן בידינו, לבין עבודת מתנדבים, שאנחנו מודעים מאוד לערך הסגולי שלה, גם ערך סגולי וגם ערך כמותי, שיכולים להשביח את ההנגשה של אותם אוצרות תרבות, גם של האוצרות עצמם וגם של המידע אודותיהם. כלומר, האתגר של דורנו להפיץ את היצירה התרבותית אל הציבור בכלים של הדור שלנו, להפגיש את הציבור עם האוצרות התרבות שלו בזמן ובמקום שבו הוא עשוי לפנות להקדיש להם מזמנו, וכמובן לנצל את הכלים שהטכנולוגיה והרגלי הצריכה של ימינו מפקידים בידינו. הספרייה הלאומית, אני אציין כמה מפעלים דיגיטליים רלוונטיים שלנו שהם הולכים בכיוון הזה, רק מפעלים שרלוונטיים לספרות העברית. אני בטוח שאותו חוקר נקדן שדן אלמגור הזכיר כאן, הלך לחפש את המאמר של, את הדף הראשון של העיתון, בפרויקט העיתונות של הספרייה הלאומית, יחד עם אוניברסיטת תל אביב, עיתונות יהודית היסטורית. אנחנו עבדנו קשה מאוד כדי להנגיש את ארכיון הצליל הלאומי דרך הרשת. אנחנו סורקים, במיוחד בשנה האחרונה, ספרים רבים שהם, המגמה שלנו היא להגיע לידי מצב שכל הספרות העברית מראשיתה, בעצם מתקופת ההשכלה ועד סופרים משוררים של דור התחייה, אנחנו, הדדליין שלנו הוא כמו של פרויקט בן יהודה, הסופרים שיצירותיהם נחלת הכלל, הכל יהיה זמין ברשת.
חומרים נוספים שאנחנו מגישים דרך הרשת הם חומרי אפמרה, כלומר חומרים בני חלוף, כרזות, כרטיסים, תוכניות תיאטרון וכדומה. אני תכף אגיד כמה מילים על הדברים האלה. כך גם תצלומים וכך גם חומרים ארכיונים. ראוי בהקשר הזה במיוחד להזכיר את השיתוף פעולה שלנו עם ארכיון גנזים, ששם אנחנו סורקים ארכיונים של סופרים. הארכיון הראשון שאנחנו סורקים ממש בימים אלה הוא הארכיון של שאול טשרניחובסקי. ובעצם כל זה אנחנו עושים, אנחנו שואפים להגיע לידי מצב שכל רובדי היצירה, אתם עסוקים ביצירה עצמה. אתם בעצם מגישים, מפקידים בידינו את היצירה עצמה כפי שהיא פורסמה בעירומה, אם אפשר לומר ככה. אנחנו מעוניינים להוסיף על היצירה עצמה את כל הרבדים, את כל הרבדים של היצירה עוד לפני הפרסום שלהם, החל בהטיוטה שבכתב היד, אחר כך אפילו עד לעיבודים של היצירה, זה יכול להיות במוזיקה, זה יכול להיות בתיאטרון, וכמובן בתווך, היצירה כפי שהתפרסמה בדפוס, בעיתונים, בכתבי העת ובספרים. אנחנו רוצים גם לשחזר את הסביבה התרבותית שבה פעל כל יוצר, כל סופר, את הפרסומים אודותיו בעיתונות, שוב שמענו על זה עכשיו, למשל, ההתכתבויות שלו עם בני זמנו, עם עמיתים שלו. אני רק ככה מוכרח לציין בהקשר הזה, עבודה שכנראה עשיתם כלאחר יד ולא לקראת האירוע הזה, וזה המאמר הארוך והמפורט ומאמר המפתח של בן ציון כץ, שמשפחת כץ לפי מה שראיתי עשתה במסגרת פרויקט בן יהודה והעלתה לרשת, באמת דבר שמאמר שאין ארוך לחשיבותו, וכיום כל אחד יכול להגיע אליו, אפילו ש זכויות היוצרים עליו הם עדיין לא נחלת הכלל. ולאחרונה גם ראיתי שפרסמתם אפילו את המאמר של עידו בסוק, שעוד מעט נשמע אותו, של דוקטור עידו בסוק, על אותם קשרים שבין בן ציון כץ לטשרניחובסקי. וכן הלאה, חומרי ארכיון, תצלומים, כרזות, תארו לכם שנתקלנו לאחרונה במסגרת פרויקט צריקת האפמרה שלנו, בכרזת פרסומת לאכילת ענבים תוצרת הארץ, שעליה חתומים רופאי תל אביב, וביניהם דוקטור טשרניחובסקי. טשרניחובסקי הרופא. לסיום, ממד נוסף זה המחויבות שלנו להטמיע את כל החומרים האלה גם במערכת החינוך. זאת אומרת, אתם מחויבים לציבור הרחב וכך גם אנחנו. לנו חשובים מאוד גם עולם המחקר שתמיד ראינו את עצמנו כמשרתים שלו, וגם מערכת החינוך שאליה אנחנו יודעים היום איזה יצירות של טשרניחובסקי נלמדות בכל כיתה, בכל שלב במערכת החינוך, ואנחנו מחדירים את חומרי המקור האלה שעליהם אני מדבר אל מערכת החינוך. כמה מילים לסיום על פרויקט טשרניחובסקי שלנו. אתם השלמתם את הפרויקט של, או לא השלמתם, אבל העליתם את עיקר היצירה של טשרניחובסקי לפני שבוע. אנחנו נעלה בשבוע הבא עם פרויקט טשרניחובסקי משלנו, ואנחנו שואפים להנגיש את יצירת טשרניחובסקי כולה. אתם גם מנגישים את יצירת טשרניחובסקי כולה, ואנחנו נעזרים במה שאתם עושים. אנחנו, מלבד כל מה שהזכרתי, החומרים הנלווים ליצירה עצמה, בחרנו להציג את היצירה של טשרניחובסקי, איזו מפה אסטרונומית שלו, שהוא עצמו סרטט, מה שהוא קרא, הכוכבים הרחוקים בשמיו של טשרניחובסקי, בשמי יצירתו, והאתר שלנו יסוב סביב אותם כוכבי שמיים רחוקים, תרבות רוסיה הגדולה ונוף ילדותו באוקראינה, ספרות יוון העתיקה, מיתולוגיות ואפוסים קדומים, ממערב וגם ממזרח, הטבע, התנ"ך, ההיסטוריה והגורל היהודיים שלאחר התנ"ך, חיי היהודים בתחום המושב, וכמובן לאחר מכן גם בארץ ישראל. בניסוי שראשיתו ממש בימים אלה, אני מקווה שנפתח בפנינו שער לשלב נוסף, גם בשיתוף הפעולה בינינו לבין פרויקט בן יהודה, וגם בכלל, אני חושב, בשורה בתחום הפעילות התרבותית ברשת. לפחות הדמיון שלי, השלב החדש הזה מצית, וזה הקלדה של מכתבים של סופרים ומשוררים שנמצאים כרגע גנוזים ושמורים בארכיונים, במעמקי הארכיונים, ואני חושב שהיכולת שלנו להשתמש עם מתנדבים כמוכם, שיכולים בעצם לחשוף את אותם אוצרות ולהוציא את המכתבים של אותם גדולי הספרות העברית אל חלל העולם,
היא בעצם שלב מעניין ומאתגר ביותר, ובמי התחלנו? התחלנו בצ'רניחובסקי, ואני באמת מקווה שבקרוב נראה את הפירות הראשונים של זה. אז כל לחי וערב מענה. תודה לחזי. הדובר הבא שלנו עונה על חסר שפשוט לא יאמן. 70 שנה אחרי פטירתו של צ'רניחובסקי, אין לנו עדיין מונוגרפיה, ביוגרפיה מדעית נרחבת שלמה של המשורר הגדול הזה. ומי שעוסק בזה עכשיו ונמצא בשלבים האחרונים שלה, הוא דוקטור עידו בסוק, שידבר מיד, שהוא לא רק בנו של סופר, אלא הוא גם נכדו של בעצם הפזמונאי הראשון בארץ ישראל. הפזמונאי הראשון, קדיש יהודה סילמן, שגר בבית הכרם, לימד שם, כתב כבר לפני 100 שנה, הוציא עיתונים היתוליים פורימיים ראשונים ליהודים, הוציא בשנת 1927 את ספר הפזמונים הראשון שיצא בעברית כספר פזמונים, לכו נרננה, יצא בירושלים בשנת תפרח, הלא היא תרפח, ויש שם שירים שכולנו מכירים, שם שואלים יש, עשרה ציונים היינו ועוד ועוד. אני לא זכיתי להכיר את קדיש יהודה סילמן, אבל זכיתי להכיר את בנו, את הבלשן ראובן סיוון, דודו של עידו, והוא גם התארח אצלי בתוכנית שרתי לאחרצי, וכשישבנו אחר כך הוא סיפר לי סיפור מדהים, שכאילו לא קשור לצ'רניחובסקי, אבל תראו עד כמה הוא קשור לפרויקט בן יהודה ולכל מה שנעשה כאן. הוא סיפר לי שאביו, וזה ידעתי כמובן, אביו היה סופר, עיתונאי, עורך, מורה, והוא היה מתכתב עם כל הסופרים והמשוררים, ובביתו היה באמת מין ארגז גדול, תיבה גדולה, כמו תיבת שודדי ים, שבה הוא יחסן את כל הספרים, המאמרים, העיתונים, שהוא הוציא את המכתמים שכתבו אליו. והנה מספר לי ראובן סיוון, גרו שם כל המשפחה, הבנים גרו והבנות גרו שם בבית הכרם, ויום אחד הדירה הייתה צרה להם, הם כבר התחתנו, הם רצו לקנות להם דירות, והחליטו למכור את הבית בבית הכרם, ובכסף הזה לממן לעצמם, נדמה לי, 3 דירות בירושלים. ומכרו את הדירה, והוא מספר הכל מפיו, הוא מספר, הוא יושב, כמה חודשים אחרי זה, הוא יושב בדירתו, ברחביה, ופתאום הוא נזכר. פתאום הוא נזכר בתיבה הגדולה של אבא, של קדיש יהודה סילמן, תיבה ענקית שהכילה את כל החומרים האלה, שהייתה, הם שמו אותה בעליית הגג. כשמכרו את הבית, שכחו לגמרי, כך הוא סיפר. והתיבה נמצאת שם. כמובן, החליט מיד לרוץ ולראות ולגאול את תיבת האוצרות הללו. מה עושה ירושלמי? לא לוקח מונית, לא נוסע באוטו, חיכה לאוטובוס, נסע בו לאוטובוס, הגיע לבית הכרם, בבית הכרם בכניסה עוצרים אותו ואומרים ברוד, פיצוץ סלעים לצורך בנייה, הוא יושב באוטו, ואז הוא שומע פיצוץ גדול, יוצא מהאוטו ורואה שהוא אחר ב5 דקות את פיצוץ הבית של משפחת סילמן, וכל התיבה האוצר העצום הזה התעופף באוויר, ומאז כמובן הוא נעלם מעינינו. אני מספר את הסיפור כי אני מרבה לספר אותו, בכל פעם שאני מנסה לשכנע אנשים עד כמה חשוב, עד כמה חשוב לתעד, לאסוף, ארכיונים, גנזים, למסור ועכשיו גם להקליד ולמסור את החומר שלא חלילה וחס, פיצוץ אחד, וירוס אחד, אני לא יודע מה, כל החומר הזה ממש בשניות, איחור של שניות, והוא סיפר את זה בלב קרוע, סיפר ראובן סיוון, אבל כך הלך כל הארכיון הגדול של אחד הסופרים העיתונאים הפעילים בתרבות הישראלית במשך שנים. אז עכשיו נשמע את הנכד של קדיש יהודה סילמן, את עידו, עידו בסוק, מספר לנו על המונוגרפיה שהוא מקדיש כבר שנים בחריצות רבה לשאול צ'רניחובסקי. עידו, בבקשה. טוב,
נרגש. קהל יקר, חובבי ואוהבי צ'רניחובסקי, מר דן אלמגור. כן. טוב, בסדר. חזי עמיאור, גברת שני אבנשטיין. זאת הפעם הראשונה, שאני מדבר, מדבר בציבור על פרויקט שלקחתי על עצמי. זו הפעם הראשונה שאני מדבר בציבור על פרויקט שלקחתי על עצמי לפני כמעט 4 שנים, ואינני רחוק עתה מסיומו, כתיבת ביוגרפיה. אגב, ביוגרפיה ולא מונוגרפיה, יש לי קצת ויכוח עם, זה לא מילה נרדפת, ביוגרפיה מקיפה של אחד מאבותיה הגדולים של ספרותנו, וממילא גם אחד ממעצביה הגדולים. עכשיו בסדר? טוב. וממילא גם אחד ממעצביה הגדולים של התרבות העברית החדשה. בפתח דבריי כאן אנסה לענות על כמה שאלות העולות באופן טבעי סביב ההחלטה לפתוח במסע לכתיבת סיפור חיים כזה. השאלות הן למה אני, למה ביוגרפיה ולמה צ'רניחובסקי. אני אמנם בעברית של בן יהודה אני לא האישו של ההרצאה הזאת, אבל בכל זאת נראה לי שעליי לומר משהו על המניעים שהביאו אותי לקחת על עצמי את הפרויקט הלא קל והמורכב של כתיבת ביוגרפיה של צ'רניחובסקי. כידוע, עולם הספר העברי לא היה מפונק עד לשנים האחרונות בסוגה, בז'אנר, בסוגה הנפוצה כל כך, בתרבויות האירופיות וגם האמריקאית, ביוגרפיות של אישים בולטים בתחומי המדינאות, המדע, התרבות. לפני יותר מ-30 שנה התרחש אירוע בעל משמעות, אניטה שפירה פרסמה ביוגרפיה של ברל כצנלסון, ורבים התרשמו אז מן היכולת לגולל סיפור חיים מרתק של אדם שהשפיע רבות על חיי היישוב היהודי בארץ ישראל, על אף שלא היה בעל תפקיד מדיני מוגדר. מאז העסיקה אותי האפשרות לכתוב בסוגה הזאת, ואפילו חזרתי לצורך זה ללימודים אקדמיים. מתוך חיפוש אחר מקורות לכתיבת ביוגרפיה של משורר חשוב אחר, הגעתי לתחום סמוך, עיסוק באוטוביוגרפיות של צעירים יהודים בפולין, כשסיימתי את המחקר הזה, חשבתי שצבירת הידע ההיסטורי והתיאורטי בשנות הלימודים הארוכות הכשירה אותי די הצורך למלאכה שהועדתי לעצמי מלכתחילה, כתיבת ביוגרפיות של סופרים מרכזיים ואהובים עליי בספרות העברית. ועדיין עומדת הקושייה, מה העבודה הזאת לך, הדורשת איסוף מאומץ, מסעות לארצות חוץ, לימודי שפות חדשות, ברורים אינסופיים של פרטים ועיצוב של עקרונות. כמו שכתבתי במקום אחר, במבוא לתרגום שלי לרבלה, התשובה הראשונית ודאי נעוצה באיזה משעול ילדות או נעורים. בין הספרים שקראתי בנעוריי היו ביוגרפיות של אישים היסטוריים שכתב סטפן צווייג, סופר שכבר היום די נשכח. התרשמתי אז מן האפשרות לכתוב סיפור חיים של אישיות, הדומה בערכו ובעניין שהוא מעורר לרומן, על אף שאינו בדיוני. קסם לי הסיכוי לכתוב מה שאני מכנה, רומן המבוסס על עובדות מוכנות, שבו אין צורך להמציא את העובדות הבסיסיות, אך יש הכרח ביד מיומנת, אולי ביד אומן, כדי לטוות את העובדות לשלמות של רומן. עכשיו אני אשלב באופן, ככה בקצת אימפרוביזציה, קצת לכבודן של נכדותיו, של בן ציון קאט שהוזכר כאן, ואני אגיד משהו שלא התכוונתי כי רציתי ככה לדהור ולצמצם את הנאום או את ההרצאה. היו באמת שתי מעין ביוגרפיות, הייתי קורא לזה, שנכתבו, שתיהן על ידי ידידים של צ'רניחובסקי, אחת על ידי יוסף קלאוזנר, שהיה באמת ידיד נעורים שלו, והיה אחר כך פרופסור פה לספרות עברית, והשנייה באמת מעין פרקים ביוגרפיים שכתב בן ציון קאץ, שהיה עיתונאי חרוץ ופעלתן, ואולי אפילו יותר חשוב מזה, היה באמת ידיד נפש של צ'רניחובסקי, כלומר, הוא היה ידיד מצידו, אני לא יודע אם צ'רניחובסקי חשב אותו לידיד, אבל הוא היה ידיד מצידו של צ'רניחובסקי, והמון טיפל בו, המון דאג לו ממש כמו אב, והוא כתב סדרה. הבעיה, אתם יודעים, חז"ל אמרו לנו, אל תתכבד בקלון חברך, אז אני לא רוצה יותר מדי לפרט, אבל בואו נגיד שבתקופה ההיא לא הבינו בעצם מה זה כתיבת ביוגרפיה. גם לא קלאוזנר, עם כל הכבוד לפרופסורה שלו,
דוגמה קטנה, באמת לא אכנס לזה, להחלטה אסטרטגית מאוד מוזרה של קלאוזנר. לקלאוזנר היה חומר ארכיוני בחדר שלו, בתא שלו, שהוא לא ניצל אותו. מכתבי צ'רניחובסקי לקלאוזנר, כן? מקור משמעותי, מאוד חשוב, כן? הוא לא השתמש בו, הוא לא השתמש בסיפורים של צ'רניחובסקי שהם מקור חשוב. מתוך כל מיני חשבונות ושיקולים שלא כאן, אז זה אולי, אבל בכל אופן, אולי אפשר בכל זאת גם קצת לכבד את השניים שקדמו לי וכתבו דברים שהם לא מספקים ובהחלט דורשים ביוגרפיה חדשה. ועכשיו לשאלה המעניינת יותר יש להניח, למה צ'רניחובסקי? בעיניי צ'רניחובסקי מצטייר באופן מפתיע כדומה לי ולבני דורי, יותר מאשר לסבא שלי שהוזכר פה, וגם כמובן הסבא השני שלי, אבא של אבא, ובני דורם, וגם יותר מאשר לאבא שלי, כן? על אף שהוא במחד גילו בערך בין הגיל של סבאי. החילוניות שלו דומה לחילוניות של מי שרואים בה את המובן מאליו, יותר מאשר לחילוניות של בן ישיבה שפשט את התפילין שלו. לצד זה, וזה מאוד מעניין, לצד גאוות החילוניות ותחושת הכוח שבה, יש אצלו גם מעין תוגת ישראליות או תוגת חילוניות. למשל, מתבטאת למשל, נגיד, בתחושה שלו שחגים חסרים לו, חגים יהודיים. הסיפור הראשון שהוא כתב נקרא בערב יום הכיפורים, ומתאר ממש את המצב הזה של רופא, רופא סטאג'ר בהיידלברג, שאין לו עם מי לציין את יום כיפורים. למרות שאגב הוא לא היה צם ביום כיפורים, אני מבטיח לכם. אבל זה היה חשוב לו. היה חשוב לו להיות בחג הזה, עד שהוא מוצא איזה יהודי זקן שאיתו הוא מדבר ואומר משהו על יום הכיפורים. אז זה מעניין, מאוד מעניין איך שצ'רניחובסקי הקדים את זמנו מכל מיני בחינות. ההתחברות שלי אליו קשורה גם במעין נס שאירע לצ'רניחובסקי. על אף שניתן היה לתייג אותו כמקורב בדעותיו הפוליטיות, למה שנקרא אז רוויזיוניזם או ימין לאומי, הוא היה אהוב על כל המגזרים והפלגים בחייו, כן? מן השמאל הקומוניסטי הלא ציוני עבור דרך המפלגות הסוציאליסטיות השונות ועד לימין הרוויזיוניסטי ולדתיים. אפילו מבתי ספר מהסוג שמנהלת היום ש"ס, שהשם צ'רניחובסקי ודאי היום לא עולה בהם על דל השפתיים, הוא היה מקבל מכתבי חיבה, התעניינות בשלומו ותהיות על משמעות שירתו. ההסבר לאחדות הזאת ביישוב ובמדינה, בראשיתה, שנטו כל כך להחרים דווקא את מי שזוהה כמתנגד אידיאולוגי, נעוץ, הייתי אומר, בהסבר ידוע. צ'רניחובסקי עורר אהבה רבה, ומאחר שכידוע האהבה היא עיוורת, פחות או יותר, אז כל פלג, דעה ומגמה מצאו בו את מה שליבם ייחל וחיפש. הדתיים התלהבו מהלאומיות שלו והתעלמו מהחילוניות ומהדהודי הפגניות שלו, או שפרשו אותם באופן שהתיישב עם השקפת עולמם. השמאל הסוציאליסטי היה מאוהב בכפריות שלו, בריח השדה העולה מן האידיליות שלו ומכליל הסונטות המופלא שלו לשמש, אני מצטט שורה, הוא כאחת שיבולי פז בכמה כבדת בר שעלתה ברוב נוי ותשגשג בכל מעודה, כשיבולת אחת זו צופנת בחיקה סודה, ארובת חיי עד ופליטת מה מכבר, כך הוא מתאר את עצמו, כן? בדימוי של שיבולת כזאת. השמאל הרדיקלי יותר והקומוניסטי היה מאוהב בהומניזם, באוניברסליזם שלו, כגון זה המגולם בהכרזתו בעמא דדהווה, בפואמה הגדולה המאוחרת שלו. אני מצטט, אומות העולם אינן אלא בחינת מקהלה, אחת גדולה ונאה. עשירה בנגינות וכלים מכלים שונים להיות שיר אחד נעדר, נעדר באלף. וכך קרה שאהבה לצ'רניחובסקי שרתה גם על הקיבוצים, ובתוכם הקיבוץ שאני התחנכתי, גדלתי בו בשנות ה-50 וה-60. שירתו נלמדה אצלנו בשלבי השלימוד השונים, והייתה חלק מן הפולחן שעוצב בקיבוץ. למשל, היא הייתה פריט בסדר הפסח. אבא שלי, בעצמו משורר ומבקר, שכתב כמה מאמרים על צ'רניחובסקי, היה, עד כמה שאני זוכר, זה שהפנה לראשונה את תשומת ליבי לפשטות היפהפייה הנועזת של הבית האחרון בשיר המוכר לכולנו, לא לצעיר מעל קברי, פרחים ילקטו לזר, כן? ועל כן, כשהרהרתי מי יהיה הסופר או המשורר הראשון שיכתוב עליו ביוגרפיה, הבחירה הטבעית הייתה צ'רניחובסקי. אבל לשם כתיבת ביוגרפיה טובה, יש צורך גם במקורות טובים ובגיבוש אסטרטגיות להתמודדות עם שאלות שמציבה ביוגרפיה על סופר וכאלו שמציבה פרשת חייו של הסופר המיוחד שאנחנו עוסקים בו כאן. מבחינת המקורות, התמזל מזלי, ובזה באמת מצבי יותר טוב מהביוגרפים הקודמים,
ועל אף רתיעות רבות של בני המשפחה, ובמיוחד של חתנו של טשרניחובסקי, אברהם וילנסקי, שהיה או חשב את עצמו לשומר אחותם ועורך כתביו, כמעט כל החומר הארכיוני הקשור בטשרניחובסקי ובתוכו, מה שהוא עצמו שמר בשנות עדודיו בין ארצות שונות ומתריסר שנותיו האחרונות בארץ ישראל, הגיע בסופו של דבר למכון גנזים. אני אומר כמעט כל, משום שבחייו של טשרניחובסקי היו לפחות שתי נקודות רגישות מבחינתם של בני המשפחה. נישואיו או חייו המשותפים עם אישה לא יהודייה, אם ביתו היחידה, והדבר השני, חיזוריו הבלתי נלאים, אפשר להגיד, אחר בנות המין היפה. לפי מניינו, שהוא השאיר באיזה דף שהוא השאיר אחרי מה השאיר, היו בחייו 25 כאלה, שאיתן הוא קיים סוג כזה או אחר של יחסים. האם החומר הקשור בו הגיע בשלמותו לארכיון? האם הוא עצמו השמיד אולי חלק מהחומר, בין מתוך כעס על השולח או השולחת, ובין מתוך רצון להעלים את ההתכתבות? זאת, אני מניח שאולי לא נדע לעולם. עוד מוסד שאסף חומר מסוגים שונים שקשור בטשרניחובסקי, וגם זה דבר יחסית חדש, זה מכון קיפ באוניברסיטת תל אביב. מלבד הכנת ביבליוגרפיה של יצירותיו, של מאמרים שנכתבו עליו, הגיעו אל המכון שני צרורות של מכתבים שכתב טשרניחובסקי לנשים שהיו אהובותיו, והוא אף כתב עליהן, או בהקשר אהבתו להן, כמה משיריו היפים, אולי אני אספיק אפילו לקרוא אחד בסוף. מכתבים אלה מהווים מקור ביוגרפי חשוב למדי לשנותיו האחרונות בברלין ולארבע חמש שנותיו הראשונות בארץ ישראל. משום שמלבד מילות אהבה יפהפיות, הוא דיווח בהם על פעולותיו הספרותיות, על מגעיו החברתיים, על שנאותיו וכעסיו. מקור חשוב נוסף שהגיע לארכיונים הוא יומני זיכרונות של טשרניחובסקי עצמו, על 30 השנים הראשונות של חייו. חלק מהחומר הזה הוא הספיק בעצמו לאבד, הוא כתב את זה ברוסית, במין טיוטה, חלק מזה הוא איבד לעברית ביצירה שאולי אתם מכירים אותה, שנתפרסמה כבר בראשית שנות ה-90, מעין אוטוביוגרפיה. שם יש החומר בעצם עד המעבר שלו לאודסה בגיל 15. ושאר הדפים שכתובים ברוסית, בלשון תקצירית, שימשו לי לשחזור של נעוריו ואלומיו באודסה ובהיידלברג. בניית הביוגרף של טשרניחובסקי נשענת גם על סיפורים רבים שלו, שכישלונו היחסי בהם כיוצר חסר דמיון, שמור דווקא לטובת הביוגרף, שרשאי לנצל אותם לצרכיו במידה רבה של ביטחון, שמדובר בחומרי ריאליה, המשקפים באופן פשוט ואפילו פשטני את חיי יוצרם. ובכל זאת, על אף המסד העשיר למדי, נראתה לי כתיבת הביוגרפיה של טשרניחובסקי מאתגרת במיוחד. לפחות ככה בהתחלה קצת חשתי אימה מסוימת, במיוחד כשהשוויתי את המצב למצבם של סופרים, הסופרים הגדולים בני תקופתו. ביאליק, ברנר וברדיצ'בסקי. עליהם יש זיכרונות מפורטים, כמו שאתם יודעים, יש זיכרונות על ברנר בספרים, יש ספרים שלמים של זיכרונות על ביאליק, יש לקס זיכרונות על ברדיצ'בסקי שיצא לא מזמן, המכתבים שלהם כונסו, טשרניחובסקי לעומת זאת, למרות שהוא נפטר, כתבו בעיתונים שצריך לכנס את מכתביו, שום דבר לא יצא מזה. יש על טשרניחובסקי לא מעט זיכרונות שפזורים בעיתונות, אבל לא אחת הם קטועים מאוד. ויש תחושה לעתים שהזוכרים התאמצו להשלים אותם ולהוסיף עליהם מדמיונם, משום שחסר היה להם חומר ממשי. אולם ככל שהעמקתי לעסוק בעניין הזה, התברר לי שאולי אני יכול ללמוד גם מהחסר הזה על אפיון של טשרניחובסקי. בדומה לביאליק, הייתה גם לטשרניחובסקי נכונות, ככה מדווחים עליו כותבי הזיכרונות, הייתה לו נכונות להמטיר נאום שלם בתשובה לשאלה תמימה. אבל התוכן של דבריו בשיחה היה פרטני וקונקרטי מאוד, כמו שירתו. הוא דיבר על סוגי משקלים בשירה, על שמות צמחים וכוכבים, פרי ידענותו העצומה. שיחה כזאת קשה יותר לזכור מאשר את שיחו של ביאליק, שעסק בנושאים כלליים יותר, בהגדרות של בעיות אנושיות, ספרותיות, בהערות שונות על אישים מוכרים. לביאליק היה גם מעמד של רבי. אל ביאליק היו עולים לרגל לשאול בעצתו וליהנות משיחתו. הוא הקרין חמימות ורצון לקשר. טשרניחובסקי עורר אמנם אהבה. ספק אם יש סופר בספרות העברית שעליו, שאלה שהכירו אותו, תיארו אותו בהתרפקות כמעט אירוטית. גופו החסון, טלטליו ושפמו השופעים, סימלו בעיני רואיו את היהודי החדש, והם ייחסו לו תכונות פיזיות שלא היו לו כגון קומה גבוהה. בדקתי את זה בתעודת זהות שלו, הוא לא היה גבוה בכלל. אבל הוא עצמו
יקריא, אגב, אותו דבר היה אגב עם הרצל. הרצל תמיד תקראו תיאורים שהרצל היה גבוה, הוא בכלל לא היה גבוה. כן, אבל זה מעניין. אבל הוא עצמו יקרין ענייניות וריחוק, על אף אהבת האדם וטוב הלב שלו. מרדכי עובדיהו, למשל, שכתב ספר שלם של זיכרונות על ביאליק, מספר איך הוא היה כנראה שכן של טשרניחובסקי, הוא היה מציץ אליו ברחוב, מאוד מאוד רוצה ליצור איתו קשר, אבל תמיד נרתע. משום שהרגיש אולי שטשרניחובסקי לא מעוניין בזה. ותיאורים דומים גם יש של מעריצים נוספים שתיארו אותו באודסה בצורה דומה. מפעם לפעם הוא היה מגיח לקונגרסים הציוניים, לוועידות שעסקו בענייני תרבות או למועדונים ציוניים, אבל לא היו לו שום אינטרסים עסקניים, והוא לא אהב מה שהוא קרא להתקהל. לעתים היו מזמינים אותו להרצות, אבל הוא היה מרצה עלוב למדי. כדי לפצות את מעריציו הכמהים לשמוע דברים מפיו, הוא היה משאיר לאחרים את הכבוד לדבר על שירתו, ובעצמו היה מקריין כמה משיריו. אך הוא היה אמיתי מדי, ככה ניתחו אותו, הוא היה אמיתי מכדי להיות שחקן טוב, ולכן גם לא היה קריין טוב. הנה תיאור של הופעתו, פרי עטו של ניסן טורוב, פרופסור ניסן טורוב, שאחר כך היה פרופסור לחינוך ידוע, פסיכולוג, שהכיר אותו בתקופת לימודים משותפת בלוזאן שבשוויץ ב-1904. הוא אומר ככה, נפגשתי פנים אל פנים עם המשורר בלוזאן שבשוויץ, כשבא שמה מהיידלברג לגמור את לימודיו בחוכמת הרפואה. קובץ שיריו הראשון עם המבוא הידוע של שושבינו הספרותי ראובן בריינין, חזיונות ומנגינות, 1899, כן, הופיע זה מכבר, ושמו היה נישא בהערצה על שפתי בני הדור. אף בנות הדור הצעירות קראו ברך לפניו, אם כי רובן ידעו את ערך שירתו רק על פי השמועה בלבד, פשוט משהו שבנות פשוט למדו פחות עברית אז. נזכר אנוכי בנשף, שנערך לכבודו במעמד קהל רב. הוא אמר מה שאמר, בקצת גמגום בישני, אף דקלם במבטאו הרוסי הטהור אחדים משיריו. עוד מצלצלות באוזני המילים המוזרות, חרבי, אי חרבי, אי חרב נוקמת, כן, שיר ידוע שלו, אך מי שם אז לב לאשר דיבר ולאשר דקלם? העיקר היה שלפני הנאספים עמד אחד גיבור צעיר ונערץ, בחור כארזים, הדור בטלטלי זהבו, ומואר באור יקרות של אהבת חיים, ושל כוח חיים בלתי מצוי. אתם רואים, זה נכתב 40 שנה אחרי האירוע. תראו איזה עוצמה טשרניחובסקי קרין, שאדם כמו טורוב היה מסוגל לכתוב עליו בצורה כזאת, כן? אגיד כמה דברים על הניגודים בין דימוי הרווח שלו, כי זה בעצם אולי אחד התפקידים של ביוגרף, בעצם לבדוק את ההבדל בין הדימוי לבין המציאות. אני אגיד לאו דווקא את הדברים העיקריים, בכל אופן, אחד הגילויים הראשונים שנחשף בפניי, תוך קריאת החומר הקשור בטשרניחובסקי, היה בדידותו העמוקה. אבחון שנמצא לכאורה בסתירה לחביבותו, למאור הפנים שלו אל מי שביקשו את קרבתו, ולהיעדר הגמור של גינוני חשיבות עצמית שאפיין אותו. הרגשתי זאת ביתר סט כשקראתי את מכתביו לג'ני, או שיינה, בשמה היהודי, אהובתו האמריקנית עם מוצא רוסי. טשרניחובסקי הכיר אותה, היא הייתה סוכנת נדל"ן, פעילה ציונית בקליבלנד, שהוא הגיע לשם במסגרת מסע הרצאות וקריאת שירים, בארצות הברית, במסגרת מסע למען בתי הספר של תרבות וליטה והוצאת שטיבל, שהוא עבד בה אז. הסיפור עם ג'ני, אני כמובן לא אריך בו, בכל אופן סיפור מעניין, הוא בילו איזשהו זמן בניו יורק, הוא היה צריך להיפרד ממנה, ואז ברגע שהוא עלה על האונייה, הוא התחיל להמטיר עליה מכתבים של אהבה וגעגועים. עכשיו, מה שמעניין, מה שעניין אותי במכתבים האלה, זה האיש הזה כתב לה בעצם מברלין, רוב המכתבים מברלין. עכשיו, ברלין בתקופה הזאת, אני חושב שכמעט כולכם יודעים, ברלין בשנות ה-20 וה-30 זה מכרה הזהב של התרבות האירופית, תרבות העולמית בכלל. זאת אומרת, לחיות אז בברלין זה היה נגיד כמו לחיות היום בניו יורק בערך. זאת אומרת, באמת, יכולת לפגוש שם כל אחד, כן, את המוזיקאים הכי חשובים, את הציירים. טשרניחובסקי לא קיים יחסים כמעט עם אף אחד מהם. בכלל כמעט היו לו יחסי חברה מאוד מצומצמים, והוא כותב לאותה סוכנת נדל"ן, הוא כותב לה, שהיא אגב ידעה עברית אבל במידה מצומצמת, הוא אומר לה, את היחידה בעולם שיכולה להבין את השירים שלי, כן? אז תבינו מזה איזה מין דרגת בדידות בעצם הייתה לאיש הזה, כן? ששחה לכאורה בתוך הבור השומן של התרבות האירופית, אבל בעצם היה מנותק ממנו כשהוא חי בתוכו. אולי עוד משהו, כן. הניגוד המסוים בין הדימוי שהוא עמס עליו כמייצג אידיאל של יהודי חדש לבין הווייתו הפסיכולוגית, טשרניחובסקי וביאליק התגלמו בעיני חסידי הפתרון הציוני כשתי פניה של הזהות היהודית החדשה. ביאליק הפנייה פנימה אל המסורת העתיקה תוך מתן פירוש חדש לה וברירת הבר מתוכה,
והפנייה החוצה של צ'רניחובסקי, הפנייה החוצה לתרבויות אומות העולם ושאיבה מהן לצורך העשרה ופריחה מחודשת של התרבות העברית, זו שגילם צ'רניחובסקי. צ'רניחובסקי יפה התואר וזקוף הקומה, כפי שאמרו לתארו בתקופתו, יליד כפר שחזקה הייתה בו התמיעה בתרבות הרוסית, או כמו שהוא תיאר את זה, פרל לומד אוריה שלא נוסה בעול, כהגדרתו בשיר נטע זרת לעמך, נבחר לגלם את היהודי המשוחרר מתסביכים ועכבות ביחס לארוס ולכוח האלים כאחד. אבל ספק אם הוא היה כזה באמת, אבל זה אני לא יכול לנתח, כי זה ניתוח מאוד מאוד מסובך ומורכב לאורך שנותיו. כשמדפדפים בכל אחד מדימויו הקבועים, המחקר הביוגרפי מכחיש את הדימוי במידה כזאת או אחרת. היה פער בין דימויו כאדם, כאדם אני אומר, לא כמשורר, כן, כאילו סתמים, ככה הוא תיאר, שגם בכאבו ובעלבונו אינו מלעיז ואינו מדבר שרה באיש, לבין מה שעולה מכתביו וממכתביו. אלה, ובעיקר אוסף האנקדוטות הספרותיות שהוא השאיר, חושפים אדם מריר שבכעסו, שהלך והסתבר ככל שהתעמקה בדידותו בשנות ארץ ישראל, אינו חס על איש. דוגמאות אולי אפשר להגיד על פיכמן, שדווקא כתב על הדברים כל כך יפים. כן, כן, כן. הוא כתב, איפה שיש כסף אפשר למצוא את פיכמן. על קליינמן כתב דברים דומים, גם כן עורך שנתן לו במה כמעט בלתי מוגבלת בעולם. באנקדוטות הספרותיות שלו הוא יצא למסע ברוח לראש פוקו, מי שמכיר, לחשוף את האהבה העצמית המגוחכת והמסלידה בשורות הסופרים וגיבורי התרבות של התקופה. לא אביא כאן דוגמאות. אולי אני אגיד לסיכום שבצ'רניחובסקי, וזה אולי אחד הדברים שבאמת, הייתי אומר, החקר הביוגרפי מלמד או מחזק, הייתה בו תרכובת מיוחדת של כפרי שמרן וחשדן עם אינטלקטואל ענק רב דעת שחובק תרבויות עולם. ובאמת יש אצלו איזה מין משהו מעניין, הוא היה בעצם אדם מאוד שמרן, הוא גם הגדיר את עצמו ככה, לא פתוח, אפילו עוין כלפי תהפוכות חברתיות, השקפותיו בנושא היהודי ערבי היו קולוניאליסטיות, אפילו קצת דוחות, דעותיו על נשים לא היו מזכות אותו באיתור כבוד מטעם הפמיניסטיות, גישתו לאומנות פלסטית הייתה אקדמיסטית מיושנת, והוא בכלל מעט להתעניין בחדשנות ביצירתם של אחרים. מצד שני הוא באמת פסע באופן עקבי בשבילי עולם שהוא יצר בדמיונו, שבו המיתי היה עיקר ולא תהפוכות ההיסטוריה, ועל כן גם החברה המודרנית עם דעותיה החדשניות ותמורותיה ביחסים בין העמי ובין המינים נראו לו תפלים לעיקר הבראשיתי שממנו צומחים ענפים נצחיים ובלתי משתנים. חשבתי לקרוא לכם אולי איזה שיר שלו, אבל אני מבין שאני צריך לסיים, אז תודה רבה. תודה לדוקטור עידו בסוק. באמת ההבדל הגדול בין התדמית של צ'רניחובסקי, בין הדימוי שלו, אנחנו בני דורי למדו, הוא נראה לנו הכנעני הראשון, הוא היה אחד מהאבות ללא ספק בשירים שלו, אבות התפיסה, התנועה הכנענית, אפולו וכדומה וכדומה, ולמעשה בכל הארכיונים, עד כמה שאני יודע, נשאר רק צילום קולנוע של בערך 3 דקות, שבהן רואים את צ'רניחובסקי מדבר. בתל אביב באיזה נאום, וזה גם שובץ בסרט עצו פלסטיין, בתוך היומנים של נתן אקסלרוד, שהוצג בארץ והיה הצלחה גדולה בשנות ה-50. ואז לפתע פתאום, אנחנו הצברים, מעריצי הכנענים, פתאום ראינו את צ'רניחובסקי, פותח את הפה, עדיין עם הטלטלים ועדיין עם השפם, פותח את הפה, הוא מדבר במבטא רוסי, כזה, שגרם, ואני נשבע לכם, ערב ערב כשהקרינו את הסרט, הקהל היה צוחק, צוחק מן ההיגוי שלו ומן המבטא שלו. לגבי מה שאמר כרגע עידו נכון, התדמית שלו, לפני כמה שבועיים הופיע מאמר גדול בארץ, שאמר, ביאלי כתב מה זאת אהבה, צ'רניחובסקי לא צריך לשאול את השאלה הזאת, מרמז ברור לאותה רדיפת סמלות שלו. בעיתנות ההומוריסטית והסטירית שיצא בארץ בשנים האלה, במשך 20-30 שנה, צ'רניחובסקי תמיד התקשר עם ריבוי אנשים, רדיפת אנשים, הדיווחים מן הקונגרסים השונים,
והוא היה בהרבה מאוד קונגרסים, דיווחו בעיקר אם צ'רניחובסקי נראה עם בלונדינית או עם שחרחורת. זה מה שהעסיקה, זה את עיתון העולם ועיתונים אחרים. היה אז פליטוניסט חיים סלמוני, אנחנו מכירים אותו אולי כמחבר השירה היא סימונה מדמונה, אבל הוא היה כותב הרבה מאוד פליטונים, לא ברמה הכי גבוהה, אבל הוציא אותם פעם בספר כפתור ופרח, ושם לפחות יש ארבע או חמש בדיחות או פליטונים שמדברות על צ'רניחובסקי כרודף סמלות. אני אקרא לכם אולי אחת הקצרה שבהם, ואיפה מבלים אורחינו. אנקדוטה שהופיעה בעיתונים האלה שהופיעו אז, והיא מבוססת על שמות של הצגות שהוצגו אז בתיאטרון העברי. שניאור, גם הוא לא קוטל קנים בנושא הזה, שניאור, שלום אש וצ'רניחובסקי, מזדמנים בקפה עררת ומשוחחים. היכן בילית אמש? שואל אש את שניאור. אני ישיב שניאור, הייתי אצל רחב. הציגו אז את המחזה רחב. ואתה, אני ישיב אש, הייתי בקצווי הקרח. ואתה, שאל אש את צ'רניחובסקי, הלו גם אתה אינך שונא מה שאחרים אוהבים. אני ענה צ'רניחובסקי בן השישים, הייתי אצל שלוש נשים. שם של הצגה שהוצגה אז בתיאטרון העברי, אבל כך, ויש כאן הרבה מאוד פיליטונים על הבלונדינית והשחרחורת שמתארים אותו מן הנקודה הזאת. אבל עוד נקודה אחת הזכרנו, ובוודאי זה חלק גדול מאוד מן הביוגרפיה ומחוסר ההתקבלות שלו בחוגים מסוימים, את העובדה שהיה נשוי לאישה לא יהודייה, אחרי מותו המשיכה לגור כאן במזר סן סימון בקטמון, וגם על זה היו כמובן שמועות, וגם משום כך נפוצו כל מיני שמועות די מעליבות על צ'רניחובסקי. אבל אני זוכר שמצאתי פעם להפתעתי הגדולה שנתבקשתי לכתוב תוכנית למסחה בת השישים, כפר תבור בין השישים, והסתובבתי בארכיונים וגיליתי צ'רניחובסקי מאוד רצה לעלות לארץ. זאת אומרת, הוא בא, הוא ביקר, אבל לא הייתה לו עבודה. הוא לא מצא כאן עבודה. ואז נודע לו, כתבו לו, שבכפר תבור, מסחה, שהיו בה 12 בתים, לא יודע אם יש פה מישהו משם, בטח זוכר, 12 בתים, 20 משפחות, הרופא מת, וחיפשו רופא. וצ'רניחובסקי הציע, היה מוכן לבוא לארץ ולהיות הרופא של מסחה כפר תבור, אבל אז קמה מהומה בגלל העובדה שאינו נשוי ליהודיה, והוא לא קיבל את העבודה. ולימים הפך לרופא של בתי הספר בתל אביב, נשיא המדינה שמעון פרס מתגאה כמו רבים אחרים, שצ'רניחובסקי בדק לו כל פעם תקינים, כי הוא היה עובר בבתי הספר, זה מה שהיה עושה המשורר הגדול הזה, בין השאר היה גם מפשפש בשערות, ואני מצאתי אצלי לכבוד הערב היום, ארבע שורות שכתבתי אז, במין פזמון כזה או פיליטון, על מסחה בת השישים, ונאמר שם ככה, פה לרופאים ישנה יראת כבוד לרוב, כי פרופסור אשרמן רחב פה על חמור. מפה סילקו רופא, שמו דוקטור צ'רניחובסקי, כי לא הגיע לרמה של כפר תבור. אז הנה לכם כאן באמת עוד פן אחד שאולי בספר של עידו הוא השתקף. ודבר אחרון לפני האורח הבא, אתמול בערב בא לביתי כתב צעיר וחביב ביותר של גלי צהל, מדור הספרות בגלי צהל, כדי לראיין אותי וראיין את שני בכמה דקות על המפגש היום ששודרו הבוקר בגלי צהל. בחור חביב, עם ככה בהחלט לגלי צהל מקבלים בדרך כלל אנשים שעברו בחינות, שהמשפחות, איש אקדמאי וכדומה, הוא באמת היה נורא נחמד, ובסוף הוא אמר, אני אגיד לך את האמת. הוא חייל היום, מדור תרבות גלי צהל. הוא אומר, לא לימדו אותנו בבית ספר צ'רניחובסקי. כל מה שאני יודע על צ'רניחובסקי, זה מהשירים של ברי סחרוב. ככה. אז עכשיו נזמין את ברי סחרוב, שהוא היום מפיצו של צ'רניחובסקי. בבקשה. ערב טוב, אני אבצע ערב שלושה שירים של צ'רניחובסקי שהולחנו, שהראשון נקרא שושנת פלאים, שהלחין אותו צביקה פיק. שושנה
טלאים ברוכת אל פורחת לאיש ואיש. יש כל שנות חייו דורש לה, יש מוצא אותך איש. בדרכי חיים נטע בה עד אם יומנו רב. ברח נפגוש נשאלה, האת שושנתי את. ויש ערב חורף נוגבה, ואבלו שעד מות בר. תתבונן תבחין דרכך, שושנתך נקטפה כבר. שהאיש שנמצאה לו ובשעתו כתף זו, ואוי לו לאיש לא הכיר בה בדרכי חייו הוא. טוב לו לוקרה נרו בו וכנפל ירד בו. אין דומה ולעיוור זה שחשך בעדו אור. ויש ערב חורף נוגבה, ואבלו שעד מות בר. תתבונן תבחין דרכך, שושנתך נקטפה כבר. השיר הבא נקרא אני מאמין, או שחקי שחקי, לחן של טוביה שלונסקי. שחקי שחקי על החלומות, זו אני החולם שח. שחקי כי באדם אמין, כי עוד איני מאמין בך. שחקי כי באדם אמין, כי עוד נפשי דרור שואפת, לא חרתי על עגל פח. היא עוד אמין באדם, גם ברוך ורוח עד. היא עוד אמין באדם, גם ברוח. ישליך קו להבל, ירום ממנו במות אייל. לא ברב ימות עובד, דרור לנפש פת לדל. לא ברב ימות עובד, דרור לנפש פת לדל. שחקי כי גם ברעות אמין, אמין כי עוד אמצע לב. לב תקוותיי גם תקוותיו, יחוש עושר יבין כאב. לב תקוותיי גם תקוותיו, יחוש עושר יבין כאב. אמינה
ידעתי אף אם ירחק זה היום אך בו יבוא ישמו שלום אז וברכה ובום ללאום אך בו יבוא ישמו שלום אז וברכה שובי פרח אז גם עמי ובארץ יקום דור ברזל כבליו יוסר מנו עין בעין יראה אור ברזל כבליו יוסר מנו עין בעין יראה אור יהיה אביב על יעס דור בארץ אומנם חי לא בעתיד בשמיים חיי רוח לא עדיי לא בעתיד בשמיים חיי רוח לא שיר חדש ישיר משורר יופי ונשגב לי בוער לא לצעיר מעל קברי פרחים ילקטו לזה לא לצעיר מעל קברי פרחים ילקטו לזה תודה רבה. השיר האחרון שאני אבצע הוא מקבוצת שירים שנקראים שירים ללעיל. זה לחן שלי ונקרא אינני אוהב אותה. אינני אוהב כלל תמיד אהבתי כמה אהבתי וחסל אך ליבי הוא שוב דופק בשגיונות דור ודור עם שגיון ציפו שרה עם תעוף ישרי בו אינני אוהב אותה אינני אוהב כלל תמיד אהבתי כמה אהבתי וחסל אינני אוהב אותה אינני אוהב כלל תמיד אהבתי כמה אהבתי וחסל אולה לה לה אולה לה לה שוב דופק בשגיונות דור ודור עם שגיון ציפור שרה עם טירוף מסווי מור אינני אוהב אותה אינני אוהב כלל תמיד אהבתי כמה אהבתי וחסל אינני אוהב אותה אינני אוהב כלל תמיד אהבתי אהבתי וחסל אולה לה לה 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 אולה לה ל
מזל טוב. תודה רבה לברי. עכשיו אני מבין למה תלמידי התיכון והחיילים הצעירים אוהבים את צ'רניחובסקי. אני בטוח שאם מחבר המילים היה שומע את המנגינה והביצוע של ברי, הוא היה מוחא כפיים שעה ארוכה. רק אולי לומר מילה על השיר השני ששר, כמובן, שחקי שחקי, אני מאמין, שאת המנגינה כתב טובי אשלונסקי, אבל לא טובי כשמוכר לירושלמים רבים כאן, שהוא הנכד, אלא אביו של אברהם שלונסקי, של ורדינה שלונסקי, הוא כתב את זה באודסה. אבל השיר הזה, שחקי שחקי, שאנחנו מנופפים בו תמיד כדי להראות, הנה, המשורר העברי, הלאומי, הגדול, כבר בשנת 1898, כשהוא פרסם את שירו זה בספר שיריו הראשון, כבר דיבר על שלום, כן? עשו אז שלום דור לדור וכדומה. אבל כמובן שהשיר הזה אינו קשור בכלל למה שקרה כאן בארץ וקורה כאן בארץ. זהו שיר ברוח אביב העמים שהיה באירופה באותה תקופה, שיר עם צדק סוציאלי, שיר עם באמת הרבה אמונה באדם, ואין בו את היסודות הפציפיסטיים, וגם הזכיר את זה קודם עידו. מה שהכי מעניין, שבספר השירים של צ'רניחובסקי, הראשון, כאמור, חזיונות ומנגינות, ממש השיר, זה, השיר הזה, שחקי שחקי, או אני מאמין נכתב אודסה, 1892, השיר שמופיע לפניו בספר הזה, הוא אולי השיר צמא הדם, הגדול ביותר בשירה העברית, האכזרי ביותר בשירה העברית, מאז אולי שירי הקרבות של שמואל הנגיד בימי הביניים, שהיה רמטכ"ל צבאות גרנדה. עידו ציטט שורה, חרבי, אי חרבי, אי חרב נוקמת, חרבי לי הבו על אויבי הצריח, ואחר כך שטפי דם ושחיטה וכדומה. זה היה שיר, אולי נקמה, יש להניח נקמה, בפוגרומים הרבים ביהודים, אבל שיר ארוך שכולו באמת צמאון לחרב ולדם, כמה אירוני שזה מופיע בדיוק לפני השיר שאנחנו מזכירים את השלום שבו בגאווה כה גדולה. אני רוצה להזכיר עוד, הזכרתי את טוביה שלונסקי, הזכרתי את בנו אברהם שלונסקי, והזכירו פה הרבה את שם המשפחה ברטוב. אני לא יודע אם יש קרבה משפחתית, אבל את הסיפור הבא שמעתי מפי חנוך ברטוב, הוא בן המשפחה, אולי הסופר, שהיה בכמה שנים נספח התרבות של ישראל בלונדון. ויום אחד, סיפר לי חנוך, הוא מתבקש לבוא לשדה התעופה, כי עומד להגיע לארץ חתן פרס בריטי חשוב מאוד על תרומתו לתרגום מחזות שייקספיר, בעיקר המלט, אברהם שלונסקי. ואמרו לו, תבוא לשדה התעופה, כי אמנם שלונסקי תרגם את המלט וקיבל את הפרס, והאנגלים נתנו לו פרס, אבל שלונסקי לא מדבר מילה אחת אנגלית, והוא לא יבין, אפילו כשישאל אותו הפקיד לגבי הדרכונים וכדומה. אז סיפר חנוך, הוא בא ועמד בשדה התעופה, ואז הוא ייתר כמובן את רעמתו של שלונסקי, וניגש אליו, וניגש יחד איתו, כאיש השגרירות היה מותר לו, ניגש יחד איתו, והסביר וענה במקומו על כל השאלות, ואז כששאל אותו קצין הפספורטים, מי האיש הזה? הוא אמר, זה האיש שקיבל עכשיו פרס על תרגום המלט לשייקספיר. אז היו לנו גם תרגומים כאלה, רבים. וגם ביאליק, כשתרגם את דון קישוט, הוא תרגם את זה מגרמנית. או כשהוא תרגם את יוליוס קיסר, מערכה אחת של שייקספיר, הוא תרגם את זה מגרמנית. צ'רניחובסקי לא היה כזה. צ'רניחובסקי ידע שפות רבות. את כל המחזות שהוא תרגם מאותן שפות, הוא תרגם מן השפה המקורית. בתוכם שפע של דברים, אפוס סקנדינבי, וגם את השירות היסודיות של הומרוס, את האיליאדה והאודיסאה. על התרגומים של שלונסקי ידבר עכשיו מתרגם, בן מתרגם מובהק, שהוא גם ראש החוג לתרגומים באוניברסיטה העברית, מתרגם באמת גדול בזכות עצמו של שירה,
אבא שלו, שלמה דיקמן, תרגם באופן מופלא הרבה מאוד מיצירות המופת של הספרות היוונית, ואני מזמין כרגע את דוקטור עמינדב דיקמן לדבר על תרגומיו של צ'רניחובסקי לעברית. בבקשה. ערב טוב. אני פה, מה שנקרא, כאדם פרטי ולא כראש שום כלום. וכאדם פרטי, אני תל אביבי, ולדבר לפני קהל של ירושלמים זה תמיד צרה צרורה, כי אתם אנשים רציניים. בתל אביב אתה יכול לפתור את עצמך בכמה בדיחות טובות וכולם נהנים, בירושלים מסתכלים עליך ברצינות יתרה, אז אני אנסה להגיד כמה דברים פחות או יותר רציניים. איפה אתה רוצה לחבר? חבר? קודם צריך לעבור EKG פה, בסדר? אוקיי. כשמדברים על אדם שמלאו 70 שנה למותו, אפשר לחשוב שהכל הוא כבר עניין של עבר רחוק מאוד ומת מאוד, כן? ועושים אזכרה למת חשוב. אני רוצה לומר שהדברים הם בכלל לא כך. מה שעשה צ'רניחובסקי, אם לדבר בעברית ישראלית, הוא פרויקט מתמשך. וצריך לזכור שכאשר צ'רניחובסקי נכנס לספרות, הוא נכנס רגל ברגל עם חיים נחמן, ביאליק. כשנכנסו שני האנשים האלה לספרות, עצם האפשרות לתרגם שיר לעברית כהלכתו, לא הייתה מובנת מאליה, ויש שפקפקו בה כלל ועיקר. ואני אביא מה שנקרא בפולנית חוכחה. היה יוצא בוורשה אמנם, כתב עת שנשא את השם מירושלים, כולל ידיעות מארץ ישראל, בדף שבו היה כתוב ההסכמה של הצנזור, היה כתוב האדרסה של המוציא לאור, האדרסה הייתה וולף יאביץ, ג'רוסלם פטורצי, בטורקיה, כן? ושם בגיליון ב', אחרי כל מיני ידיעות מעילות על ארץ ישראל, את יחיל מיכל פינס, מופיע סיפור שנקרא שיר מתורגם. שנייה אחת, אולי לא ככה הוא נקרא, אולי ככה אני קראתי לו. לא, שיר מתורגם ותולדותיו, כוכבית הערה, עיקרו מעשה שהיה, כן? עכשיו, זה קצת, יש פה זיוף קטן בתאריכים, כי יכול להיות שהדברים שמדובר בהם קודמים לזמן ההדפסה, אבל זמן ההדפסה הוא בסך הכל 8 שנים לפני צאת הספר שבו דיבר דן, חזיונות ומנגינות א', באודסה, אחרי זה יצא גם בייס, ו... מדובר שם על כל מיני יהודים שבאים להתרפא במעיינות הקרים, ויושב שם גיבור הסיפור ששמו, איך לא, יזרעאלי, וקורא ספר עברי, ואיזה רב אומר לו, אתה קורא, לא, סליחה, הוא קורא מכתב איתי עברי, קורא ז'ורנל עברי. הוא אומר לו, איזה רב, אתה קורא ז'ורנל עברי? יש דברים כאלה בעברית? בני לומד תיאולוגיה, והתיאולוגים האלה בקושי יכולים לכתוב מכתב, כן? איך זה יכול להיות שיש לכם כתבי עת? זאת אומרת, לא, ואז יש דרשה ארוכה, מה זאת אומרת? אנחנו מחיים את שפתנו, יש לנו ויש לנו, הרב לא מאמין. ואומר לו, שמע, התערבות, אם תצליח לתרגם שיר אחד גרמני לעברית, אני אאמין לך שיש דבר כזה. ואני קורא לכם את דבר ההתערבות. שואל אותה ישראלי, מה שם השיר ולמי הוא? שם השיר היינצלמנכן, הודיע הרופא. בו קבע המשורר קופיש האשכנזי את שמועת בני עמו המספרת כי לפנים בעיר קלן מדי התרפות איש במלאכתו ובאו אל ביתו בלילה רוחות טובות בדמות בני אדם שפלי קומה, גמדים, היינצלמנכן, ועשו את כל מלאכתו בעין רואה, וכי רק בעוון אישה סקרנית אשר הרסה לראות, כן, התגנבה לראות, עזבו את העיר ואת בני האדם לבלתי שוב עוד. בשיר הזה
אם יתורגם כראוי, ייראה כוח הלשון העברית בקוראה שימות לאומנויות וטיפוליהן. הערה, גברבה ונד מניפולציונן, כן? באורך דמות לכל החיפזון והמולה, הבהלה והמרוצה, הנראים והנשמעים בשיר הזה. הופכים שני עמודים, עובר יום, ישראלי בא ומביא את השיר, ואני קורא לכם רק את הבית הראשון. אך ימי קדם בקל מנעמו, שם גמדים רבו עצמו, איש כי התרפה הסתרע על היצוע וירגע, ויבואו ליל גמדי החיל, ויהומו ויגעשו וישוקו וירגשו, שרתו מרתו וידלגו וירקדו, וימרקו ויגרדו, עוד עצה לא הקיץ משנתו, וכבר נעשת לו עבודתו. כן? זה לא אני, זה המוציא לאור יאבץ. מיד הרבי משתכנע, וגם שני תיאולוגים נוצרים, מביאים בקבוק שמפניה, ושותים לחיים, לקימום השפה העברית. זה 8 שנים לפני שצ'רניחובסקי יקפוץ כשחיין גדול למים אדירים, ויראה את כוחו הוא בתרגום בספרו הראשון, שיש בו טשטוש גבולות מכוון בין שירת מקור ושירת תרגום, ויתרגם שיר, ולהווה ידוע שאנשים האלה, אצלנו יש פולחן גדול של צעירים, כאן כותבים משורר עברי צעיר, הם באמת היו צעירים, כן? הוא היה בן 22, כמעט בלי שפה, ואני קורא לכם תרגום שיר, שהוא באמת פסגה גדולה בספרות העולם, זה השיר The Cloud, הענן, של הרומנטיקון פרסי ביש שלי, והערה בתוך הערה, המתרגמים העבריים הצעירים האלה, וזה היה עניינו של צ'רניחובסקי, התחרו בעמיתיהם הרוסים, שתרגמו את הדברים האלה לרוסית, כן? ולקהלינו היו מראים, הנה, גם אנחנו וגם הלשון העברית יכולים לעשות זאת, ואני קורא את זה כחצי כתבו, זאת אומרת, אמנם בהתאמה מלעילית, אבל לא באשכנוזיס, כי אחרת לא תבינו כלום. ואני קורא את זה, ותראו באמת מה גדול כוחו של איש צעיר כזה, וכמה הדברים נשפחים מנוצתו, זה באמת נוצתו, הנוצה שהם לוקחים, ביאליק וצ'רניחובסקי, מידו המעיטה כבר של ילג, ואיך זה הולך בקלות שאין מושלה. מדבר הענן, כל השיר הארוך הזה, אני קורא רק את תחילתו. לרביבים ותחייה, לפרחים בציע, משוד נהרות איתן וים, ובחשרת הצללים, עלית העלים, החולמים בעצם יום חם. בכנף היטל אורות, לניצות נאורות, לרקות העריפה הטל, בהתעטפן בצמה, אל חיק האדמה, את תחול סביב שימשה בעל. כי אם הניפותי, שוד ברד בהקותי, ילבינו נעוד דשא וחר, ושבתי ומסנו, בשחוק השעשענו, וחדל הרעם ושר. זה באמת, אנחנו מפשילים, גם הקרחים שבנו, מפשילים את כובעינו לפני הטור דה פורס הזה של אדם בן 23 בעת ההיא. אני לא ארצה הרצאה ארוכה על מה תרגם צ'רניחובסקי באותו ספר שהזכיר עמיתי המלומד עידו בסוק, שאול צ'רניחובסקי, של קלויזנר יש פרק מיוחד שכתוב שאול צ'רניחובסקי בתור מתרגם, ושם כותב קלויזנר, לעניין זה יש להקדיש ספר שלם, אבל אני רק אמנה את פרט תרגומי צ'רניחובסקי, והולכים 4 עמודים של אותו פרט, כי באמת יש שם המון. אם לסכם את כל העניין, אני לא רוצה לומר בצורה קולעת, כי אולי הפספס, כן, אבל אם לסכם אותו בצורה קצרה, מה שעשה צ'רניחובסקי היה בעצם התגשמות חלומם של משכילי ברלין. זאת אומרת, יותר מ100 שנה לפניו. והוא שלפחות מבחינת ספרותנו המתורגמת או המובאת אל שפתנו, נהיה עם ככל העמים.
הייתה לו נוסחה, והנוסחה הזו הוא היה כותב מבואות מהר מאוד, כי הרבה מהעבודות היו מוזמנות, והרבה מדפיסים היו מרמים אותו, ואת המבוא היה כותב בלילה שלפני, שלא תהיינה בעיות. אז הנוסחה הזו צריך לדוג אותה מכמה ספרים שונים, אבל היא הולכת ככה. אין לך אומה קולטורית שאין לה באוצרה שלוש נקודות, כן? שאין לה באוצרה את מה שאני מביא לכם. והפירוש הוא מאוד פשוט. משעה שהתרגום הזה קיים ועומד, אנחנו נעשים לאומה קולטורית, כן? עכשיו, הוא לא הפסיק לתרגם, וזה באמת שירתו שלו. אני לא רואה בתרגומיו דבר נבדל משירתו. אני חושב שצ'רניחובסקי הוא האיש שמעמיד בסעית הגדולה ביותר, לא ביתר סעית, אלא בסעית הגדולה מכל, את השאלה שכל מתרגם, מתרגם בכלל ומתרגם שירה בפרט, שואל את עצמו, מה שהוא עונה זה כבר דברים אחרים, אבל נחשף לתשובה אחת, והיא יש וצריכה להיות קלאסיקה של תרגום שירה, כן? ולזה יש לשאת עיניים. לא הכל נחרד ומת, וברגע שיוצא, מה שנקרא, כמו שכותבים בחנויות ספרים משומשים בשביל לתלוש הרבה כסף, נדיר לא בדפוס, כן? זה לא קיים יותר. האמונה הגדולה של מתרגם שירה היא מה שכתב הורטיוס ותרגם גם צ'רניחובסקי, נון אומניס מוריאר, כל כולי לא אמות. באמת, חלק, אם אדם הולך ומחפש מה שתמיד תוכנים בו את המוחות באוניברסיטאות, זאת אומרת שירים ארס פואטיים, שירים על השירה, ימצא הרבה ממה שהאמין בו צ'רניחובסקי דווקא בתרגומיו. ואני חושב שהדבר הנחמד ביותר שאפשר לעשות הוא לא לדבר על תרגומי מישהו, אלא לקרוא מתרגומיו, ובזה הם יהיו חיים. באחד בספר בעצם, אחד האחרונים בהחלט, מה שנקרא, ראי אדמה, מ-1940, יש סעיף שונות ועוללות שכוחות. ושם יש תרגום שלימים הפך לקלאסיקה עברית אדירה, ונשכח גם הוא, ואני מקווה שיום אחד יעלה מן הנשייה, זאת אומרת באותו מרוץ לפידים אינסופי של גאון מעביר לגאון, התחיל צ'רניחובסקי וסיים גאון אחר. אני מעריך את המתח המועט מאוד, כן? והדבר הוא האפוס הגרוזי, גרוזיני זה שם גנאי רוסי לגרוזים, שאני לא אנפץ את שארית שיניי באמירת שמו בגרוזית, אבל צ'רניחובסקי נתן לו את שמו העברי, עוטה אור הנמר. לימים הופיע הגאון הגדול דוב בוריס גפונוב, שהגיע כבר לארצנו משותק כולו, משולל כוח הדיבר, ושלונסקי, שנזכר פה באמצע, היה שושבינו של תרגומו שלו, שיצא בחרך מהודר. מעטים יודעים שהראשון שניסה להריק זאת לעברית, ואשר נתן ליצירה את שמה העברי, עוטה אור הנמר, ולא האיש המחורבל בגזעת לאופרד, כן? היה שאול צ'רניחובסקי. והוא תרגם כמין טיוטה רק את הפתיחה, שהיא נפלאה, מתוך תרגום רוסי, גם בזה התחרה עם טובי מתרגמי רוסיה, כי את היצירה הזו לרוסית תרגמו רק משוררים ורק גדולים. ואני אקרא לכם את מה שאומר אותו איש, שוטה רוסטבלי, שלפי המסורת קבור כאן, וכאשר איזה בן עוולה, כמו שאומרים, השחית את דיוקנו פה בעמק רפאים, כמעט כל גרוזיה יצא למלחמה על ישראל, כן? אבל באמת רואים שם כזה על הקיר איזה איש צנוע, מצויר, פה לא רחוק. האיש הזה, שוטה רוסטבלי, שהיה מאוהב במלכתו, המלכה תמר, הקדיש לה את כל האפוס, שהוא סיפור פרסי ביסודו, ושם בהתחלה מדובר על השירה והמשורר, וברור, אני לא רוצה להיות סנטימנטלי, אבל אני נאלץ להיות קצת סנטימנטלי, ברור שאת השורות האלה תרגם צ'רניחובסקי
כי זאת גם הארס פואטיקה שלו, כן? והיא הולכת ככה. השירה זה בספרדית, אבל בספרדית הצ'רניחובסקאית. זאת אומרת שמתקיימות בה כל הבלעות השוואים האשכנזיות, כן? וזה הולך כך. השירה מתנת שמיים וחוכמה היא עליונה. קסם מסתורין בעומר המשורר, במנגינה. אוזן ער נהנית מקצב זרם רן, סך בנגינה. רוחב סעיפים במסגרת, זו שירה וזה חינה. צא וראה פייטן איש רוח, עם כוחו שלו כבר תש, אגד חרוזיו צולע, במליצה הוא דל ורש, יחדל יפסיק השיר, ולו יתנער מחדש, כאותו כדור פורח, אל המטרה ייגש. כלום פייטן מי שהצליח, ובמקרה פילט חרוז, ובחלומו כפיים לא מוכים, לא כבוד, כבוד וחרוז, בחרוז נלעג יתיח שתי שורות, חדלות עזוז, ומראים הנה שיר פלא, פרד ממקומו יזוז. מין שלישי מנעים בזמר, הקדשות לבחורות, שיר לידיד על משתי יין, חידודו עוקץ מרות, שיר נעים הוא לאוזניים, בניב שקוף, סך ברורות, אך רק בסיפור מלא הדר, יתגלה פייטן דורות. תודה רבה. ולפני שנזמין את שני לסכם ולהודות, עוד סיפור אחרון ברשותכם, למרות שהשעה מאוחרת, ותתפלו, הוא נכון, הוא אישי והוא מתקשר לצ'רניחובסקי. לפני בערך 18 שנים הוזמנתי להנחות ערב כאן באולם הזה לפני החלון הנפלא של ארדון, וזה היה ביום שהעבירו את הארכיון של חברי הטוב המלחין מאיר נוי לפתיחת הספרייה לאוניברסיטה, דוקטור גיל אפלם, ואנחנו כאן, הזמינו אותי לבוא לדבר עליו, היינו חברים טובים, הוא נתן את ארכיונו שפתח את ארכיון הזמר. והנה, כמה ימים קודם לכן, אני הולך לרופא לאיזו בדיקה פשוטה, והוא אומר, תשמע, יש לך פה איזה גידול, אמנם זה עושה רושם שזה BCC, כלומר לא ממאיר, אתה חייב לעבור ניתוח. וקבעתי לך תור אצל המנתח, ביום, נדמה לי ראשון, בשעה 4. אני אומר, אני לא יכול, כי אני ב-7 בערב צריך להנחות כאן, בספרייה הלאומית, טקס חגיגי, ממש באולם הזה, שהיה אז נראה קצת אחרת. אז אומר לי המנתח, אל תדאג, תבוא אליי ב-4 לרמת השרון, זה ניתוח קטן, אני מנתח, שם לך תחבושת, אתה נוסע לירושלים, והכל בסדר. טוב, אני גם נוהג. אני מגיע אליו, הוא באמת הניתוח שום דבר, הוא מנתח, שם עליי תחבושת ענקית כזאת, אני אומר, איך אני אעלה, איך אני אגיע הנה, מה, איך אני... הוא אומר, תעזוב, אתה תעלה הנה, תתגנב לשירותים 10, זה מתחיל ב-7, 6:50, תיכנס לשירותים, תוריד את התחבושת, אתה כמו חדש. אני מגיע הנה, עולה כאן, כל המזמינים וגילה וכולם כמעט מתעלפים, מה זה? פתאום עולה בן אדם עם תחבושת ענקית, אני אומר, אל תדאגו, סיפור אמיתי לגמרי, ולא הייתי מספר אותו אלמדי, הזכיר לי קודם עידו בסוק שהוא היה כאן, הוא אומר, אתה שוב פעם העזת לבוא לכאן. ואז אני נכנס לשירותים, מוריד את התחבושת, 5 דקות לפני שאני עולה לבמה, מתחיל זרם עצום של דם, ממש שטף דם שמרטיב את כולי, מרטיב את התחבושת, אני לא, איך אני עולה לבמה? אז אני אומר, תשאלו, שואלים תמיד, יש רופא באולם? תשאלו, יש אחות באולם? אז באמת הייתה אחות, היא ישבה כאן, והיא מהדסה ירושלים, והיא רצה והביאה, ניסתה לחפש איזה גזה, שמה לי, חבשה לי, האוזן אדומה, ואני, מה זה אדומה? אדומה דם נוטפת, ואני חייב לעלות כאן, לפתוח כאן במקום הזה שאני עומד בו, את הטקס החגיגי. כמעט שנכנסתי, כל הקהל נשימתו נעצרה, עובדה שעידו זכה את זה עד היום, הרבה מאוד אנשים זוכרים את זה עד היום, זה היה באמת טראומטי, ואז אני עליתי ואמרתי, מזל שזה טקס אזכרה לחברי הטוב מאיר נוי, שהיה לו הומור, כי אם הוא היה רואה אותי ככה, היה אומר, תגיד, זה אזכרה לי או לוואן גוך? ואני, כל הערב כולו נשבע לכם ויעידו, כל הערב כולו עמדתי וישבתי שם, וכל פעם האחות מהדסה רצה והחליפה לי, התחבושת זלגה דם,
ואני כל הזמן ישבתי, ועד סוף הערב, הקהל כבר התרגל, אחר כך הוא התפלל לראות שאני נראה גם אחרת לפעמים. מכל מקום זה היה אז. והנה, לפני חודש וחצי, מצלצלת שני ואומר דן, יש ערב כאן בספרייה הלאומית, אנחנו מבקשים שתבוא תנחה. אמרתי, לא, יש לי זיכרונות לא טובים מן המקום הזה. ואז, אמת לאמיתה, רופאת המשפחה אומרת, אתה צריך ללכת לראות, יש לך באותה אוזן אגב, יש לך באותה, אני נשבע לכם, אז היה תנוך כזה, באותה אוזן, יש לך איזה גידול קרצינומה שלא מוצא חן בעיניי. אז אני הולך אל הרופא, רופא נורא נחמד, והוא אומר, תשמע, יש לך באמת כאן שני גידולים, אני צריך לעשות ניתוח, נתן לי את התאריך לפני בערך שלושה שבועות, אמרתי, אני נורא מצטר, אני כבר התחייבתי, בוא נדחה את זה אחרי הטקס הזה. ואז הוא אומר, אל תדאג, הוא שמע את הסיפור, נורא צחק, ואמר, שמע את הסיפור, נורא צחק, אמר, אל תדאג, אתה תגיע כמו חדש. ביום שישי זה, שלשום, אני הלכתי חודש עם פלסטר גדול הפעם, לא תחבושת, שתשטש אותי ואת האיזון ואת שיווי המשקל, לא ידעתי איפה אני נמצא, אבל ביום שישי בבוקר הוא הזמין אותי, הוא אמר, זהו, אתה צריך להיות בירושלים, הוריד לי את הפלסטר, והנה, אתם רואים, אני חדש, לא יודע מה יהיה. אבל למה אני מספר? רגע, רגע, איפה צ'רניחובסקי בכל העניין? צ'רניחובסקי בעל הומור, לא, כמעט לא דיברנו על זה. יש לו ספר של סיפורים, סיפורים מצחיקים, עוד 33 סיפורים, שכמעט לא מדברים עליו. ואני זוכר שבאחד הסיפור לו היה רופא צבאי, בצבא הרוסי, במלחמת רוסיה-יפן, לפני 100 שנה ויותר, והוא מספר כמה חוויות של רופא צבאי בצבא של הצאר. והוא אומר, הייתה להם בעיה, הוא והחבר שלו, כי היו מגיעים פתאום 400 אנשים שהיה צריך לגייס אותם ולבדוק אותם בדיקות רפואיות, והייתה להם שעה. איך יכולים שנינו, ככה הוא כותב באחד הסיפורים המצחיקים שם, איך יכולים שנינו לראות אם בן אדם כשיר לשרת בצבא הרוסי? אז ככה הוא כותב, צ'רניחובסקי, העמדנו את כולם בשורה אחת ארוכה, כל המועמדים לגיוס. אני עמדתי כאן, הרופא השני עמד כאן, כל אחד מאיתנו, הנה הצ'רניחוב, הציץ לאוזן של הבחור. אם המבטים שלנו לא נפגשו, שילך לצבא. וככה, ככה אני אז, כרגע לפתחם. שני בבקשה. תודה לאחד והיחיד, האחד והיחיד, דן אלמגור. תודה לכולכם על הערב הזה. אני רוצה לסיים, לא בדבריי שלי, אלא בדבריו של אסף ברטוב, העורך המייסד של פרויקט בן יהודה. אסף נמצא בסן פרנסיסקו המעתירה. רצינו מאוד שהוא יהיה כאן היום, אבל זה לא הסתדר. אבל בעודנו בערב, הוא שלח לנו ברכה מוקלטת. אני אנסה להשמיע אותה, בתקווה שטכנית כולכם תצליחו. שותפות ושותפים לדרך, ערב טוב. צ'רניחובסקי הצעיר, רגע. אני אפתח בשורה. שחקי, שחקי על החלומות. הוא מטריס נגד הציניות והייאוש, ומביע את חלומו ההומניסטי, האוניברסלי, הרב תרבותי. הוא חולם על פריחה תרבותית שתבוא לאחר תקומה לאומית. דור בארץ, הוא כותב, ושלום עולמי. בסוף השיר הוא מתנבא על משורר צעיר, אשר ייצור נוסח חדש בשירה העברית, שיהיה ער ליופי, לטבע, לתענוגות החושים, וגם לנשגב. והוא מוסיף כי למשורר הצעיר ילקטו זר מפרחי קברו שלו, של הדובר בשיר. מצ'רצ'יל אנו למדים שהדרך הטובה ביותר לדאוג שנבואתך תתגשם היא להגשים אותה בעצמך. הוא הצהיר פעם כי ההיסטוריה תיתה לי חסד שכן אכתוב אותה בעצמי. אמר ועשה, בחברו את תולדות מלחמת העולם השנייה. והנה, אף שלשלום עולמי טרם זכינו, הנה צ'רניחובסקי עצמו הגשים את חלומו על משורר צעיר אשר מנער את השירה העברית ומלמד אותה לסגוד ליופי, לטבע ולנשגב באשר הוא, ולאו דווקא בבית המדרש היהודי. את ספר שירי צ'רניחובסקי, שלא לימדוני בבית הספר כלל, קיבלתי מאבי אי אז בשלהי שירותי הצבאי. כשפתחתיו גיליתי שהעותק העבה הישן שבידי היה שייך לסבתי, אם אבי, שושנה ברטוב, עליה השלום. קראתי בו בעניין רב, וגיליתי להפתעתי משורר רענן, נועז, חשקן, רב תיאבון, רב און ורב אנפין, אך גם טוב לב ושופע הומור ואהבת הזולת.
כבר אז היה קשה מאוד למצוא את כתבי טשרניחובסקי, פרט לתרגומו לאדיפוס המלך של סופוקלס, אשר נלמד בבתי הספר, ולתרגומי האיליאדה והאודיסאה של הומרוס, בחנויות הספרים. אם כן, כיצד היה יכול אותו משורר צעיר בין ימינו, שעליו חלם טשרניחובסקי, לזכות בזר מפרחי קברו של טשרניחובסקי, כשיצירתו עצמה, ולא רק זכר שמו, נחלת מעטים כל כך? על כן חלמתי אני על העלאת כתביו לרשת, על מנת שיהיו זמינים לכל בכל עת, ועל מנת שימצאו להם קוראים חדשים, כמוני. החוק זכויות יוצרים, אשר קובע את תוקפן למשך 70 שנה מסוף שנת מות היוצר, הכתיב שלא אוכל לעשות זאת עד פרוס שנת 2014. בשנת 1999, שנת 2014 נראתה כמו מדע בדיוני. עליי להודות שנואשתי מכך, והתרכזתי בהקמת פרויקט בן יהודה עם חומרים שכבר אפשר היה לפרסם, כגון שירת י' למד גורדון וכתבי ברנר ואחד העם. אך הנה, באו ונתקיימו הדברים. לפני כשלוש שנים נאורתי לעובדה ששנת 2014 שוב אינה נראית קוד דמיונית, ויזמתי עם שאר עורכי הפרויקט את התחלת העבודה על התקנת מהדורה דיגיטלית של כתבי טשרניחובסקי, כדי שתהיה מוכנה כולה לרגע הגדול. והנה, לאחר שעמלנו, אנו מתנדבי פרויקט בן יהודה, ובהם גם אני הקטן, על הקלדת והגהת יצירתו העצומה של טשרניחובסקי, ושל יוצרים רבים אחרים לאורך השנים כמובן, הגענו לשנת 2014, ולפני ימים ספורים זכינו להגיש לציבור בלחיצת כפתור ובהיעלם אחד את האוצר האדיר הזה. אשרינו. תודה לכם מקרב לב על שבאתם, מקרוב ומרחוק, לחגוג את חג קניין הציבור עמנו. אני מוקיר אתכם מאוד. הרתמותכם למפעלנו המשותף מעניקה לי השראה ונחת מדי יום, ומעודדת אותי להמשיך ולקדם את הצדדים הטכנולוגיים שלו, שעליהם שמעתם בהרצאתה של העורכת הראשית שאני אבנשטיין. ליבי במזרח, ואני שולח לכם ברכה נאמנה, ברכת תחזקנה, מסוף מערב. תודה רבה. תודה שוב לצוות הספרייה הלאומית ולכל הדוברים הנפלאים על פשוט הרצאות פוקחות עיניים, ותודה לכם שהגעתם היום והחזקתם מעמד עד עכשיו. ערב טוב.